לאור המתיחות הגוברת ברצועת עזה, יצאנו לבדוק מה חושב הציבור הישראלי על ההתנהלות בשטח. אני מאמין שזה רק ההתחלה. רק ההתחלה כלומר? שהמצב הולך להיות הרבה יותר גרוע מזה. ההתנהלות של הממשלה קודם כל היא בכלל לא טובה. אני חושב שהממשלה בכלל לא חושבת שקיימים שם אנשים. האמת, אין לי מושג מה קורה בעזה. כאילו, אני פשוט לא רואה חדשות. קורה שם דברים נוראים, אני מעדיפה לא לראות. אנשים שם במצור, במכלו, בכלא כל השנים האלה, אין להם מים, אין להם חשמל, אז ברור מאליו כל מה שהם עושים, אפשר להבין אותו. האם אתה יודע כמה אנשים נהרגו עד כה בהפגנות? לפי מה ששמעתי לאחרונה זה היה 30 איש, אם אני לא טועה. מעל 40 עד עכשיו. 15 אולי? זה מה שראיתי. המון, המון, עשרות אלפי איש נהרגו. אני מנחש שזה מספר דו-ספרתי, כמה עשרות. אנשים טוענים שמי שמתקרב לגדר, לראות בו זה פקודה חוקית, לראות בו זה פקודה לא חוקית. מה דעתך? שלראות בסתם מישהו שהוא חף מפשע זה לא חוקי בעליל. לא משנה מי זה. לפי דעתי היא חוקית. זה פקודה בלתי חוקית לדעתי. מה זה, להרוג בן אדם שהוא מתקרב לגדר? כל מה שהכרחי לביטחון שלנו ושל יישובי הדרום בפרט זה משהו מאוד חשוב. ויש לי אמון שלהם כחייל לשעבר, חייל קרבי לשעבר, בצבא הגנה לישראל ובפיקוד שלו שיעשו את מה שצריך לעשות ולא מעבר לזה. בכלל לא, בכלל לא. זה לא מה שצבא מוסרי אמור לעשות.